טוב לכם, עמדת השידור בנתניה. חמישה ימים לפני המפגש הגורלי עם סקוטלנד בגלאסגו במסגרת ליגת האומות, נבחרת ישראל מארחת את נבחרת גואטמלה למשחק הכנה אחרון, ואנחנו מצפים לנבחרת ישראל טובה ומוכנה. אנחנו רק במקום ה-91, לא שאנחנו יותר מדי מתרגשים מהדירוגים האלה, אבל הנה עכשיו אולי נתרגש מגול ראשון ישראלי, וזה הולך פנימה. איזה ביצוע של ערן זהבי ששולף הערב בפעם הראשונה. כמו שערן זהבי, ודיברנו על זה בפתיח, חלל החימום, ראית עליו שהוא רעב ורוצה להראות שמקומו בנבחרת, להפוך סימן שאלה לסימן קריאה, והוא עושה זה כבר 5 דקות. כל המבצע הזה, כל כולו ביברס נטחו. כדי שלא ייווצר באמת פער גדול מאוד בין המשחק האחרון שלו להופעה בגלאסגו, טוב שהיום גם הוא רואה דקות. יופי של מסירה והחמצה גדולה של ערן זהבי. איזה כדור נתן לו אלי דסה, פשוט יוצא מהכלל. גם זהבי יודע לפרגן לדסה על המסירה. דבור, זהבי צריך עכשיו למסור לטוואטחה, זה מה שהוא עושה, והנה ה-2-0 הנפלא של טלב טוואטחה. מזל טוב טלב, גול ראשון במדים הלאומיים, יופי של בישול של זהבי. ואיזה יציאה למתפרצת, דבור ראה שפשוט שחקני גואטמלה לא מסתכלים עליו, ריווח לצד, שוב ארוש, כמו במשחק הקודם, התחיל מהלך של גול. קלט את דבור שמקבל פה את הכדור, איזה פרגון בהתקפה. גם זהבי במקום לבעוט פה מצא יפה מאוד את טוואטחה עם צ'יפ נהדר מעל השוער. הנה זהבי, אולי מתכנן את הגול השלישי. בירם קיאל, עדיין קיאל. מה אומר השופט? להמשיך? זהבי עכשיו. טוואטחה, יש לו הרבה ספייס היום. והנה השלישי, ורצית וקיבלת. נבדל. נבדל לא רצית, אבל קיבלת. זהבי ממשיך לדהור קדימה. הנה דבור, שוב זהבי. כדור נהדר לדסה, ודור פרץ בהחמצת חייו. אנחנו ממשיכים לתקוף. זה חייב להיות גול, כי אין פה נבדל. דור פרץ לדבור, 3-0. ברכות גם לדבור על כיבוש שער במדים הלאומיים אחרי 3 שנות בצורת. מברוק מונס. אז דור פרץ מתקן את הפשלה מקודם ועושה תנועה ענקית לעומק, וזה דבר שדור פרץ שיפר משמעותית. בואו נגיד את האמת, אין הגנה לגואטמלה. אין. המגרש הביתי של שחקני מכבי תל אביב, לפחות עד לשנה הבאה, אז יחזרו לבלומפילד. הנה בירם קיאל, זאת הזדמנות לשער רביעי, דבור! שם את זה ברשת, איזה קור רוח של מואנס דבור! 4-0 לישראל, לדבור שהגיע לערב הזה עם שער אחד במדעים הלאומיים, יש כבר 3, שימשיך כך. ושוב, מי שמייצר את השער זה קשר שנעל העומק, בהתחלה זה ענת חור, ואחר כך טוואטחה היה שותף, ועכשיו זה בירם קיאל, שכל פעם מנסה עם כוח הפריצה שלו. סולומון. אבי משאיר את זה לנטחו, לטווח בעיטה, אבל הוא מעדיף עוד מסירה. אין נבדל, יש 5-0. דיה סבא, איזה יופי של ביצוע. אבל כל המחמאות למבשל, הקפטן, ביברס נטחו. זה הרכב שהוא הרבה יותר בנוי להפקיע שערים דרך האמצע. לפני כמה דקות דיברנו על זה. ראינו את זה עכשיו, מנור סולומון לא נשאר על הקו, דוחף לאמצע, כמה שחקנים באמצע, מחכים על הקו, נבדל. מנור סולומון חוטף כדור ויוצא קדימה. בואו מיכה, צריך להחזיר לו, זה בדיוק מה שהוא עושה. ואולי נראה עכשיו את השישי, בן צער מחכה למסירה. גם דיה, דיה עם צמד, 6-0. איזה יופי, צמד חמד חדש יש לנו. מנור סולומון ודיה סבא. שעוד מעט יהיו לו יותר שערים מהופעות במדעי הנבחרת. שער שני הערב ושלישי בסך הכל, רק בהופעה החמישית. כל הכבוד לסבא. 10 הדקות האחרונות, יש זמן לעוד שערים.
אולי גם לשער כבוד. מגיע להם. הנה ההזדמנות של גואטמלה. האם ארוש יבלום? הנה עוד הזדמנות לגואטמלה. מגיע להם. וגם זה לא נכנס. פעם אחת במשקוף, פעם אחת בעמוד. מנור סולומון לבן סער. בן נופל והשופט אומר פנדל. אמנם זאת רק גואטמלה, אבל תמיד כיף להבקיע, ובן סער עושה את זה. ישראל 7, גואטמלה 0. שישאירו משהו ליום שלישי. בדיוק, שתקווה שלא בזבזו הכל. השופט מסיים את הערב הזה. ישראל מנצחת 7-0 את גואטמלה, והראש כל כולו עכשיו בגלסגו. למשחק החשוב ביותר שלנו בשנים האחרונות מול נבחרת סקוטלנד. אנחנו מגיעים לשם במצב רוח טוב.